ביטחון. הוא לא רוצה פוצצות ואש, רק בית בטוח ומקלט. 1, 2, 3, 1, 2, 3, לדרך שלנו עכשיו. צעד בעברית היהודית נוצרית, כי מעשה אל עתה. ומפני שהוא אדם, אדם רוצה לחיות חופשי. הוא לא רוצה סכין על צוואר, לא ג'יהאד ולא פחד. 1, 2, 3, 1, 2, 3, לדרך שלנו עכשיו. צעד בעברית היהודית נוצרית, כי מעשה אל עתה. כי הוא מאמין באל, הוא רוצה לשמור על אמונה. שחרור המזרח התיכון, רק ברית בני נוח תרפא ואלמד. 1, 2, 3, 1, 2, 3,